שלום, חזרנו אליכם. אמנם יצאנו לשיפוצים 3 חודשים, אבל אנחנו חוזרים שוב. נקווה שאלה השיפוצים האחרונים שאני יוצא, שיפוצים רוחניים שהייתי צריך לעשות קצת ביני לבין עצמי. ואנחנו מתחילים עוד פעם, ונקווה שמעכשיו עד לא ידע אנחנו רצים. ואומנם זה מתחיל כרגע ביוטיוב, וזה יתפרסם בפייסבוק, אינסטגרם, טיק טוק. קיצר, צריך לפרסם את מה שקורה כאן לכל עם ישראל, טוב שאנחנו בני ראשון של חנוכה, חנוכה מלשון התחלה, חנוכת הבית. אז כן, אנחנו כאן בני ראשון, והחלטתי לפתוח היום את היום הזה בנושא שהכי מדובר נכון להיום, אם אני לא טועה, אחדות, עם ישראל. אנחנו רוצים אחדות. עכשיו, רק שנייה, איך אנחנו מחברים אם אנחנו חושבים אחרת? איך אנחנו הופכים לאחד אם כל אחד מאיתנו אחר? יש לנו את הצד, ניקח בגדול, הצד האמוני והצד שלא מאמין. אוקיי? בגדול, איך אנחנו מסתדרים עם זה? כשהמאמינים מאמינים שיש השם. הלא מאמינים אומרים, מה אתה מתעסק לי עם החבר הדמיוני הזה? מה אתה מוכר לי בכלל? תכלס, מה שצריך להגיד כאן למעשה שהמציאות, למי שלא יודע, זה בצד השמאלי, ואתם תדעו את זה בעתיד, תכף אני אסביר. אבל אנחנו בעיקרון, היהדות טוענת שיש 3 קווים, ימין, שמאל, אמצע. אוקיי? שאר הדתות מדובר על 2 קווים, ימין ושמאל, את האמצע אין, האמצע נמצא ביהדות, זה הסבר שיבוא באחד הסרטונים הקרובים. אי אפשר להסביר את הכל בסרטון אחד. עכשיו, הימין לא יודע שהשמאל מתוקן לפניו. כן, הימין האמוני אינו מודע לזה שהשמאל הוא מוכן כאילו הכנה מוקדמת יותר מהימין להתפתחות החדשה שאנחנו עומדים לפניה. כן, מפתיע. ומה זה אומר? זה לא אומר שלמעשה אם נתחיל את הדרך השמאל יגיע לפני הימין. לא, הפוך, הימין יגיע לפני השמאל. הפוך על הפוך. בואו נראה איך זה עובד. זאת אומרת, אנחנו כרגע מדברים על תורת ישראל והמימד החמישי. במימד החמישי אין יותר אמונה, זאת אומרת, אנחנו לא נזדקק יותר לאמונה. למרות שבאיזשהו מקום היא תמיד תהיה איתנו לעד, כי נאמר על אותו בורא, אתה לבדך נשגב. אז יש משהו שישאר נשגב מתפיסת האדם לנצח. אז תמיד תהיה שם איזושהי נקודת אמונה. אבל בכל מקרה זה לא ייראה כמו עכשיו שאנחנו... מה זה החבר הדמיוני הזה? תסביר לי, על מה אתה מדבר? יש לך איזשהו חבר דמיוני שאיתו אתה עושה עסקים? אני לא מוכן לעשות עסקים עם חבר דמיוני. דרך אגב, תחילת דרכי, לפני שחזרתי בתשובה, אני שמאל מובהק, הייתי מצביע מרץ. פעם אחת רק עשיתי את הטעות הזאת. מה הלאה? אז הקטע הוא שלעתיד לבוא, המימד החמישי, סליחה שאני נעצר, אני עדיין צריך לחשוב, לא רגיל לעמוד לפני מצלמה. אלה הסרטונים הראשונים שלי, עדיין בהרצה, לפני שאנחנו נתחיל, כן, לזרוק את הדברים חופשי. כי אני גם צריך לחשוב על מה שאני אומר, איך שומעים את זה, מי שומע את זה. בואו נמשיך. מה שקורה במימד החמישי זה, כשאנחנו יוצאים מגדרי האמונה שאנחנו מדברים עליה כרגע, זאת אומרת, אנחנו עוברים לגדרי ידיעה. אם היום הדת היא זאת שמחזיקה את המהלך האמוני, זה לא אוחז יותר, זהו, הגיע הזמן פסה של דת, של דתות בכלל בכל העולם, ואנחנו עוברים מדת לדעת. הווי אומר, אנחנו עד היום דת היא זו שהחזיקה אותנו, מאז, בוא נגיד בית המקדש, לא בית המקדש, מאז מעמד הר סיני זה הורד אלינו כדת. וזה מתאים ל-6,000 שנה של התיקון שאנחנו יודעים שהם כנגד 6 ימי הבריאה. מה קורה כרגע? כרגע אנחנו צריכים לעבור שינוי. השינוי הזה תלוי בנו כבני אדם, ואנחנו צריכים לעשות אותו. לא משהו מלמעלה יקרה. זאת אומרת, זה תלוי בנו. זה לא כמו הפעם הראשונה במעמד הר סיני. היום זה אנחנו צריכים לעשות את זה. והעניין הוא שהידיעה היא זאת שתתפתח. כל מה שנמצא כרגע בגדרי אמונה, זאת אומרת, אותו י' כ' ו' כ', אותו אלוהים, שזה אני צריך להאמין בו, אנחנו מעבירים אותו לגדרי ידיעה. אז בואו רק כדי לתת את זה הכי קצר שאפשר. יש 3 שמות, נתחיל עם זה ובזה יסתיים גם הסרטון הזה. יש שם הוויה ברוך הוא, יש שם אלוקים,
ויש שם שדי. שם שדי זה, מי שלא שמע על זה אף פעם, לתקן עולם במלכות שדי. שאמר לעולמו די. זאת אומרת, ראשי תיבות שאמר לעולמו די. יש לזה עוד ראשי תיבות, שומר דלתות ישראל. אנחנו מתייחסים לזה שאמר לעולמו די. יש שם אלוקים, שאנחנו קוראים לו תקיף, בעל היכולת, בעל הכוחות כולם, עילת העילות, סיבת הסיבות, שליט על כל העולמות. ויש שם הוויה. שם הוויה זה הכל מתהווה בגלל שם הוויה. הוא היה, הווה ויהיה, הכל המציאות מתהווה מתוכו. אבל מי בורא המציאות? אם אנחנו נסתכל בספר בראשית, בהתחלה, בפרקים הראשונים, אנחנו רואים שהאלוהים הוא הבורא, לא הוויה. הוויה הוא לא הבורא, הוויה הוא מעל הבריאה, הוא משהו כאילו לא יורד לתוך הבריאה עצמה. מי שמתעסק בבריאה זה אלוהים. עכשיו, והוא אינסופי. אם ניקח אלוהים ונקרא לו מהסוף להתחלה, נקרא אותו, מי הוא לא. אין דבר שזה איננו אלוהים. האלוהים זה כל כוחות הבריאה, כולם. זה האלוהים, בעל כוחות כולם. ואומר הנחש לחווה, וייתם כאלוהים יודעי טוב ורע. וכתוב גם בתהילים, אני אמרתי אלוהים אתם ובני עליון כולכם. זאת אומרת, אנחנו מגיעים במימד החמישי למה שאנחנו קוראים לו מדרגת מודעות של אלוהים. לא נפרט כאן יותר מדי מה זה הולך להיות, וגם לא נשוויץ יותר מדי, כי מי שהולך להתגאות על זה שהוא אלוהים, הוא לעולם לא יגיע למדרגה הזאת, כי זה מחייב עבודה של ענווה מאוד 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 גדולה וארוכת שנים. זה רק במאמר מוסגר. אז בואו ניגע בשלושת השמות האלה שדיברנו עליהם. שם הוויה, איפה הוא מתקיים בי? איך אני קולט אותו בתוכי? כי למעשה על זמן משיח נאמר שילמד אותנו לראות את התורה באור פנימי. אור פנימי, אני צריך לראות שם הוויה באור פנימי. שם הוויה שנמצא בי הוא זה המתבונן שנמצא בתוכי, ומי שמכיר אותו יבין על מה אני מדבר כרגע, והוא לא מסוגל להתערב, המתבונן. זאת אומרת, ברגע שאתה מתחיל לחשוב, יוצא מהמצב של ההתבוננות, ועובר למצב של מחשבה לפעולה, אתה ירדת כבר לשם אלוהים. המצב הראשוני זה ההתבוננות. אחרי שהתבוננת, וכשאתה מתבונן, למעשה המתבונן עצמו, אנחנו מפרידים אותו לרגע מהמחשבה, מכוח החשיבה שלנו, המתבונן עצמו שרואה את כל המציאות שעוברת עלינו, שקורית לנו, שמתרחשת סביבנו, שקורית בחוץ, שקורית בפנים, הוא המתבונן. הוא זה שלמעשה דומה לשם הוויה. על שם הוויה נאמר שהוא, כאילו, אין בו תנועה. הוא יודע הכל, הוא רואה הכל, הוא הכל, גם האלוהים נכלל בשם הוויה, אבל בו עצמו שהוא שלם בכל שלמות, אין בו תנועה, אין בו עשייה, אין בו כלום מהסוג הזה. זאת אומרת, גם אצלנו זה מתגלה מבחינה תודעתית כמתבונן שבי, לא שום דבר אחר. רק המתבונן שבי, זה שעדיין לא יכול לחשוב איך אני פותר או איך אני מנהל את המציאות שלי או מה אני הולך לעשות בתוך המציאות, זה שם הוויה שבאנו. אותו אחד שעושה את המציאות שלנו, אותו אחד שבורא את המציאות שלנו, שמייצר אותה, שמפתח אותה, זה מה שאנחנו חושבים על המציאות. אחרי שהתבוננו וראינו, אנחנו חושבים על המציאות שלנו. אותו אחד שחושב על המציאות, הוא בא ועושה אותה. אחד הולך להיות נגר, השני הולך להיות רופא, השלישי עורך דין, הרביעי נהג, וככה וככה וכן הלאה, בורא את עצמו, יוצר את עצמו, מייצר את המציאות שלו. לא משנה שאנחנו מייצרים מציאות תפוקה, מציאות על הפנים בהרבה מהמקרים. מה שחשוב הוא שזה השם אלוקים שבך שעדיין לא מתוקן, כשאתה לא מייצר את מה שצריך לייצר. איך אנחנו עושים את התיקון? לתקן עולם במלכות שדי נאמר, שאמר לעולמו די. ואומר, עצרת אתה את עולמך. אז רגע, איזה עולם אני צריך לעצור? אז איך זה עובד? שימו לב בתפילין. דרך תפילין אנחנו נסביר את זה. תפילין, יש לנו את הקובייה הזאת שעומדת כאן למעלה, יש בה שין, מי שלא יודע. מאחור אני את הקשר ד' שין, ד', שזה הדעת. פה ביד שזה הלב, י'. אוקיי?
יש כאן י', מי שלא יודע, יש כאן י'. בקשר של התפילין. עכשיו, לתקן עולם במלכות שדי. איפה אני מניח את התפילין? על יד שמאל. יד שמאל זה כביכול הרע. להכניע את הרע מפני הטוב. מה זאת אומרת להכניע את הרע? לשים גבול ליצר. זאת אומרת, שאמר לעולמו די, אז רגע, איפה עולמו של האדם? היצר הוא עולמו של האדם. ועל היצר נחרטה הברית. לכרות זה מה שאנחנו מסירים. אוקיי? אז יש שם בעולמו שביצר דבר שאנחנו צריכים לעצור. לעצור את עצמנו מלנסות לבלוע את כל העולם ואת כל ההנאות של העולם וכל מה שהעולם יכול לתת לי אני רוצה לבלוע. בא היהודי ואומר עד כאן, כן? אני מתחבר אל זה שהציל את כל האפשרויות. לא לכל האפשרויות. זה ההבדל בין מצרים לישראל רק בדרך אגב. מצרים טוענים לקיים את כל האפשרויות. ישראל אומרים להתחבר לזה שאפשר את כל האפשרויות. זאת אומרת, זה אמרתי פה הרבה חומר, אנחנו עוד נפרק אותו בסרטונים הבאים. אז בכל מקרה, שאמר לעולמו די, ואומר בן אדם לומד לעצור. בלי העצירה אין בריאה עצמית. אני שרוצה להתחבר לאותה בריאה עצמית, לא יכול, אין לנו אפשרות לעשות את זה. לאף בן אדם בעולם אין אפשרות לעשות את זה לבד, כמו שעשה את זה פרעה. פרעה הצליח, בוא נגיד שכן יש אפשרות. אוקיי? אבל מה התוצר הסופי של פרעה שאמר? לי היאור ואני עשיתיני. זאת אומרת, הוא באמת ברא את עצמו, אבל איך הוא ברא את עצמו? על ידי כל שמות הטומאה ואלוקי הטומאה שהיו קיימים במציאות, הוא הצליח לברוא. הוא שלט במציאות, הוא חי מאות שנים, אני לא יודע כמה הוא חי. זאת אומרת, לא יודע בדיוק כמה הוא חי הבן אדם הזה, פרעה הזה, שהגיע לנינווה והיה מלך בנינווה אחר כך. אז בכל מקרה, אנחנו צריכים לעצור. אז זאת אומרת, אלה שלושת השמות, שם הוויה המתבונן, שם אלוקים המחשבה, שאמר לעולמו די, שם שדי, אנחנו עוצרים את עצמנו. זה רק פתיח, התחלה, ראשית ההבנה לחוכמה שקיימת לנו בתוך היהדות, שהיא חוכמת הפנימיות שלנו, שהיא החוכמה שאיתה אנחנו יכולים לברוא את עצמנו, ונכון לדור שלנו, שאמרתי קודם, אף אחד לא יכול לברוא את עצמו, אין אדם שמסוגל לברוא את עצמו על פני כל האדמה, בלי תורת ישראל, ועל זה אנחנו העם הנבחר, ועל זה יבואו עוד הרבה הסברים אחרים, כי זה לא מספיק מה שאמרנו כאן. כאן מה שפתחנו זה אך ורק את זה שכל מה שנמצא היום בגדרי אמונה, לקחנו את הטופ שבטופ, שם אלוקים הדמיוני, רגע הוא דמיוני, אז אין בכלל את המתבונן. שם אלוהים דמיוני, אז המחשבות שלך זה דבר נפעל בלבד, זאת אומרת, זה מפעיל לך את המחשבה, אלוהים שבכלל לא פעיל בכלל. שאמר לעולמו די, מי יוצר את עצמו בעולם החילוני? אני זוכר כשהייתי חילוני. אנחנו עוצרים את עצמנו הפוך על הפוך, אנחנו רוצים להשיג עוד. זאת אומרת, אין דמיון יותר, אנחנו לא צריכים את האמונה יותר, אנחנו עוברים מדת לדעת. כאן אנחנו נסיים, וואו, זה כבר יותר מדי זמן, כאן אנחנו נסיים ונמשיך בסרטון הבא לבאר גם את מה שאמרתי כאן ולהמשיך הלאה, לספר לכם מה קורה כאן באמת, לאן אנחנו ממשיכים למימד החמישי. זאת השליחות שלי לעם ישראל, לא אני מיניתי את עצמי לשליחות הזאת. 3 הגיעו, 3 שליחים, כל אחד בזמן אחר, לאט לאט הכינו אותי לנקודה הזאת, עד שהגיע השליח האחרון ואמר לי, אתה צריך להעביר את זה. היה קשה מאוד לשכנע אותי בעניין הזה, שזה אני זה שצריך להעביר את המידע הזה לעם ישראל. הסיפור האישי שלי יסופר באיזשהו שלב, ואני החלטתי שאני הולך לעשות את כל הסיפור האישי דווקא בפגישת זום, כשיהיו מספיק אנשים. אני אחליט אחר כך כמה זה מספיק, ואנחנו נעשה את זה, את כל הסיפור האישי של מלווה אותי למעשה מגיל 4, שהביא אותי לנקודה הזאת, היום קצת אחרי גיל 60, לספר לכם על דעת במקום דת, על תהליך השינוי הדרסטי שאנחנו הולכים לעבור, שזה למעשה זעזוע תודעתי שהאנושות הולכת לעבור, ועל הזעזועים התודעתיים, אם לא דיברתי עד היום, זה יהיה בסרטון הבא.
להשתמע.